רצועת הביטחון, תוכנית צבאית יומית על חיילים, מדינאים ומה שביניהם. מגיש ראובן פדצור, עורכת ראשית טלי ליפקין שחק. ערב טוב, תוצאות הסיבוב השני לבחירות לנשיאות במצרים יוודאו רק מחר. שני המועמדים טוענים לניצחון. עם דוקטור עודד ערן מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, בעבר שגרינו בירדן, נשוחח על מה שהוא מכנה המהפך השלטוני השלישי במצרים. החמאס הפר הפסקת אש לא רשמית כאשר החל בשיגור רקטות לעבר ישראל. על הסיבות לשינוי במדיניות החמאס נשוחח עם יורם שווייצר, חוקר בכיר וראש פרויקט ללוחמה בעצימות נמוכה במכון למחקרי ביטחון לאומי. 26 הרוגים נמנו אתמול בעימותים בין צבא טורקיה למורדים הקורדים. על המרד הקורדי ועל מדיניות ממשלת ארדואן בסוגיה הקורדית נשוחח עם חי איתן כהן יאנה רוג'ק, שהוא דוקטורנט במרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. האזנה נעימה. ערב טוב לחי איתן כהן יאנה רוג'ק. ערב טוב. הדוקטורנט במרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב, ואנחנו מדברים בעקבות האימות האחרון בין הצבא הטורקי לבין המורדים הקורדים שנערך אתמול ובו נהרגו 26 אנשים. אז מה קרה פתאום, או שזה המשך? כל פעם שהטורקים בעצם רוצים לבוא לקראת הקורדים, הם רוצים לעשות איזושהי רפורמה מבחינת הפוליטיקה, ככל הנראה הקורדים בוחרים לטרפד את המהלך הזה. אפילו אנחנו רואים שאין פה איזשהו איחוד בתוך המחתרת הקורדית. יש לנו את בחוז ארדל, שהוא בעצם האיש הרבה יותר קיצוני ומי שמבצע את כל המבצעים האלימים ביותר, ויש לנו את מורד קריירה שהוא יותר מתון. כן, אבל יש לנו כמובן את עבדולה הג'ולה שהוא בכלא. כן, תכף נגיע אליו שהוא בכלא. אבל היה נדמה שכשארדואן נכנס שוב אחרי הבחירות האחרונות, נכנס שוב לבית ראש הממשלה, הוא החל במעין רפורמות, והיה נדמה אולי שהמתח קצת ירד. זה כנראה היה לא נכון. אתה צודק ב-100%, ומה שכולם חשבו, אבל אנחנו חייבים להדגיש דבר אחד. המחתרת הקורדית חייבת להוכיח שיש לה עדיין רזון דאץ', כלומר היא חייבת להוכיח שהיא עדיין על המפה ואף אחד לא יכול להתעלם ממנה. לפני כשבוע חברת פרלמנט טורקית לילה זנה, שהיא ממוצא קורדית ואפילו ישבה בכלא בשביל הזכויות הקורדיות, היא אמרה שראש ממשלת טורקיה ארדואן הוא מסוגל, הוא הבן אדם המסוגל היחיד בעולם שיכול לפתור את הבעיה הקורדית. איך אפשר לפתור את הבעיה הקורדית? הלו בסופו של דבר הקורדים רוצים עצמאות. הם גם מחולקים בעניין, וישנם קורדים שהם רוצים רק פדרציה, ישנם קורדים שרוצים אוטונומיה, ישנם קורדים שהם רוצים להתאחד עם האחים בדרום קורדיסטן, שזה, אתה יודע, צפון עיראק, צפון סוריה, זה מתוחכם מאוד, אין להם שום ייחוד בתוכם, אין להם שום ייחוד. לפי דעתי זה הבעיה העיקרית של הקורדים. ברור. בוא נחזור באמת לאוג'לן שיושב בכלא, והוא נידון בשעתו למוות, והוא לא הוצא להורג מתוך מחשבה שזה יביא להרגעה בקרב הפקק, אבל אנחנו רואים שזה לא ממש קורה. זה נכון. האמת היא, הוא לא הוצא להורג מסיבות אינטרסים בכלל, כי טורקיה רצתה לשמוע על האינטרסים שלה בייחוד אירופי, ופשוט כידוע גם למאזינינו וגם לך, שאסור בעצם לתלות אנשים בייחוד אירופה. אז לכן הם יצטרכו ממש לשדרג את העונש לעונש, במקום עונש מוות לעונש מעשה. אבל האם יש סכנה עכשיו, כשאוג'לן הגיע למסקנה של אירופה או לא ייכנס, שעונש המוות יבוצע? אני לא חושב, כי כבר טורקיה ממש, כידוע למאזינינו, טורקיה שומרת על המוניטין שלה. היא רוצה לשמור על המוניטין שלה באירופה. יש המון משקיעים בטורקיה, וכתוצאה מכך אני לא חושב שארדואן רוצה לסכן את כל ההשקעות הבינלאומיות שמגיעות לטורקיה. הממשלה הנוכחית הטורקית היא מאוד פרגמטית.
יותר פרגמטית ממה שאנחנו יכולים לתאר לעצמנו. ברור. אז אני לא חושב שבשביל לקבל את הקולות של הלאומנים הטורקים, היא תסכן את האינטרסים הטורקים החיוניים. כידוע לכל העולם שהוא קיבל 50% של כל המצביעים בטורקיה, ואף אחד כמו במצרים או במקומות אחרים, אף אחד לא אומר שהתוצאות הן זויפו. כן. אז זה דבר עצום בשבילו. אז הוא ממש מסתמך על היתרון העצום הזה. כן, לטובת מאזיננו שלא ממש בקיאים במה שמתרחש שם, כמה קורדים יש בטורקיה? איזה אחוז הם מהווים מהאוכלוסייה? אז אנחנו אין לנו את המספר המדויק בגלל המדיניות הטורקית, שאסור בעצם לפרסם מה המספר של הקבוצות האתניות לפי החוק, אבל אם אנחנו נסתמך על המכוני מחקר, נכון להיום יש לנו 20% של הכלל טורקיה וקורדים, במידה ונעשה חשבון, אז אם טורקיה לפי הערכות זה 70 מיליון, אז בבקשה תעשו את החשבון בעצמכם, שזה מספר עצום. אני גם רוצה להדגיש פה דבר אחד, ארדואן מתעקש לנשים הטורקים, שהן צריכות ללדת שלושה ילדים, שהוא לפי הערכות הוא רוצה ממש לחסום את הדרך לרוב הקורדי בטורקיה באמצעות הילודה של שלושה ילדים פר משפחה, וזה דבר עצום. וגם לפני כשבועיים הוא ניסה, אפילו הוא התחיל לאיזשהו קמפיין חדש כדי לבטל את ההפלות, הוא ממש נכנס בפן הזה מאוד חזק. ואני מבין, וזה כבר לקראת סיום שיחתנו, שרוב הקורדים מרוכזים באזור אחד. אתה טועה, אני רוצה להתקין אותך. העיר הקורדי הגדול ביותר בעולם זה איסטנבול, אבל אף אחד לא שם לב לזה. רוב הקורדים, אם אנחנו נעשה את ההשוואה, הקורדים גרים הכי הרבה באיסטנבול מבחינת המספר, אבל באופן מרוכז, כמובן אתה צודק שהם נמצאים בדרום מזרח או מזרח טורקיה, אנחנו גם יכולים לראות את זה מבחינת התוצאות של הבחירות בטורקיה, שמפלגה הקורדית ברש ודמוקרטי פרטיס, כלומר מפלגת השלום ודמוקרטיה, מקבלת כל הקולות שלה מהאזור הזה. כמובן אתה צודק ומה להגיד, אבל הם מתפזרים בכל הטורקיה, אבל בעיקר, כפי שאמרת, הם נמצאים בדרום מזרח. תודה רבה. חי איתן כהן, יאנה רוג'ק. תודה לך. עד כאן רצועת הביטחון להפעם. תודה לאורחנו, תודה גם לנוגה ברגר, מפיקה ראשית, ולשירה פלטי שהייתה על הפקה. עמרי זינגר היה לביצוע טכני. הערותיכם יתקבלו בברכה במייל שלנו שכתובתו היא bit.bit@galatz.co.il. ערב טוב, כאן ראובן פדצור, להתראות ברצועה הבאה. רצועת הביטחון, תוכנית צבאית יומית על חיילים, מדינאים ומה שביניהם. מגיש ראובן פדצור, עורכת ראשית טלי ליפקין-שחק.